שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אתמול אכלתי מלא. אכלתי פשוט הרבה. כמות גדולה של מזון נכנסה לתוך החור הזה. ואז ישבתי ככה מפוצץ. נח. חבר שלי התקשר בפלאפון. נועם, אתה בא לסנוקר? לא, אכלתי פול. איך אני שונא פול? מה אתה שונא? פול. אתה מתכוון שאתה שונא את הקטניה פול? אתה שונא את הקטניה? כן, שונא את זה. אבל אני התכוונתי שאכלתי פול, אכלתי הרבה. לא משנה. רוצה סנוקר, אה? למה אתה קורא לזה סנוקר? אנחנו 10 שנים משחקים פול. למה אתה קורא לזה סנוקר? אתה חושב שאם תזמין אותי לשחק פול, אני יגיע לבריכה בטעות? כי פול באנגלית זה בריכה? איך בכלל קוראים לקטניה הזאת? קוראים לה פול? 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 איך? פול? אולי קוראים לזה פול. יש שיר ילדים מפורסם שהולך ככה. רק הפול המסכן עמד לו בצד. פול. צריך להגיד פול. מצד שני, פעם הייתי במסעדה והברנש הציע לי לאכול חומוס פול ביצה חם חם ספתח חומוס פול ביצה. איך קוראים לקטניה הזאת? יש גם שיר אמריקאי שמישהי כתבה שאוהבת פול. Hello, you fool, I love you. פול. גם אם קוראים לזה פול, אז אפשר להרכיב משפט, כמו אכלתי פול פול. יש גם אנשים שקוראים לטונה טונה, ואז הם יכולים להגיד אכלתי טונה טונה. אבל זה לא קטניה, זה דג.